ישראל, בשביל שלם השבוע הייתי קצת בדרום וקצת הרגשנו שם את ההוואי של מה שקוראים בשפה הפסיכולוגית פוסט טראומה, אבל זה לא פוסט בגלל שכל שתי דקות שומעים שם פיצוצים וזה, כי זה ממש ליד הגבול. היינו, אשתי הייתה בבארי, היינו בשובה, הייתי בנובה שם איפה שהיה, זה כן. בעזרת השם שיהיה בשורות טובות. וגם זה בשלושת השבועות, עכשיו זה מה שרציתי להתחיל מהדבר הברור והגלוי, שיש איזשהו משהו מוזר מאוד מאוד שקורה בשלושת השבועות בשבתות שלה, כי מתחילים בדרך כלל פנחס, זה בדרך כלל פנחס זה חלק מהשלושת השבועות. יש שנים לפעמים שמתות ומסעי הם לא ביחד, אז פנחס הוא שבת לפני. שניים ביחד? כן, כן. כן, למרות שזו שנה מעוברת, אבל יצא לא כל הפרשות הן נפרדות. תמיד השבת לפני תשעה באב זה דברים. ומשם נגזרת, כאילו איך זה הולך אחורה. אבל הפרשות האלה, פנחס, מתות, מסעי, דברים, זה בצורה פלאית, זה פרשות של חידושים מדהימים, גילויים חדשים, זה לא פרשות של אבלות בכלל. למרות שאנחנו בשלהי ספר במדבר, אז היינו מצפים שאיך שבמדבר התגלגל עד עכשיו, זה שמאז פרשת בעלותך, אנחנו באיזה סדרת נפילות אחד אחרי השני, אבל זה הגיע לתחתית בסוף פרשת בלק. ובעצם פנחס, שהוא הבן אדם שבעצם היה בסוף פרשת בלק, זה מתחיל את ההתהפכות, כן, של העלייה הגדולה. וזה מה שאנחנו קוראים בשבתות האלה. בכל שבת יש לפחות חידוש אחד מהותי, עוצמתי, שקשור אלינו, לחיים שלנו, ולא רק היסטורי. אז זה הפנימיות של שלושת השבועות, שעם כל הכאב שבהם והאבלות שבהם, והייתי אומר יותר מדויק מהאבלות, הכיסופים שבהם. כן, אני תמיד אומר את זה, שיש איזו בעיה לקרוא לזה שלוש שבועות של אבלות, כי אבלות זה מהלך שבו אדם מתמודד, מפנים ומקבל את זה שמשהו הלך. וזה בפירוש לא מה שאנחנו עושים בשלושת השבועות. לא מקבלים, לא מפנימים, וכאילו אנחנו באיזשהו ניסיון להפוך, כן? אז קשה לקרוא את זה שלוש שבועות של אבלות, אבל זה שלוש שבועות יותר של געגועים וכיסופים, שבר ודאי. אבל בפנימיות שלהם כנראה יש הרבה התחדשות, כי השבתות תמיד קוראים את הפרשות האלה בשבתות האלה, וזה חידושים נפלאים. ובצורה פלאית רק בפרשת דברים נגיע לאיזשהו חידוש שהוא חידוש של משה רבן. באמת החידושים פה אחד אחד הם מאנשים אחרים, וזה גם חלק מהמהלך. אולי אני אתחיל מהאמצע של הפרשה. יש מעמד, שזה בעצם רק מעמד התחלתי, את הסוף שלו נגיע לסוף ספר דברים, יש את המעמד של המעבר ממשה ליהושע. כן, באמצע פרשה אגב, הנושא המרכזי בפשט, אולי אני אקדים ואני אגיד שהחצי השני של הפרשה זה
זה החלק שהכי קוראים אותו בכל השנה, כי זה כל המוספים של כל החגים, כן? פרשת פנחס זה ידוע, זה מה שתמיד קוראים, שקוראים שיש חג או שבת, זה כשקוראים את את הקורבן המיוחד, אז באים לפרשת פנחס כדי לקרוא. אבל החלק הראשון שלו, ואני לא אכנס למוספים, למרות שגם שם צריך לעשות איזה לימוד, אבל אגב, גם שם, בתוך הסיפור של המוספים, יש גם חידוש עצום, ניסוך מים וזה, אבל אני רוצה עכשיו, אני לא יכול להכיל את כל הדברים, אני רק אומר שרוב הנושא של הפרשה, לכאורה, זה הכניסה לארץ. זה החלוקה של הנחלות, זה סיום הסיפור, בעצם סיום הסיפור של המרגלים. איך אני רואה שזה הסיום הסיפור של המרגלים? בגלל שכל מי שמוזכר בפרשה נכנס לארץ, כולל מישהו שאמור היה לא להיכנס, שזה פנחס. פנחס הרי הוא חלק מהדור, כן? עכשיו יכול להיות, זה קווץ', מישהו רצה להציע לי את זה, שהיום הוא יותר מי, שהיה פחות מבין 20 כשהוא מוזכר שם ביציאת מצרים, אבל זה מוזר, כבר נשוי, הוא מוזכר שם באיזה רשימה של מנהיגים, כאילו אנשים בפרשת ועירה, ובסדר, יכול להיות, אבל על פי... מה? להציע שזה מה שזה אומר, ונתתי לו את בריתי שלום? יכול להיות. מוסיף שם גם... ואני אגיד יותר מזה, שמה איך שחלק מהמפרשים מבינים שהבריתי שלום זה לא רק זה שהוא נכנס לארץ, זה שהוא לא ימות אף פעם בחיים שלו. נכון? כי פנחס זה אליהו. ועד כדי כך חז"ל מאמינים שפנחס זה אליהו, שההפטרה, שלא נקרא אותה השבת בגלל שזה... קוראים את ההפטרות של שלושת השבועות, אבל ההפטרה שאם היינו קוראים פרשת פנחס, ההפטרה היא על אליהו. זאת אומרת שהבינו חז"ל בצורה מפורשת שזה אליהו. עכשיו, ואליהו כמובן לא מת, נכון? הוא עלה בסערה השמיים, אבל הוא לא... אבל כן, אני מאוד מאוד... זה קשור אליי בגלל שיכול מאוד להיות אצל פנחס שהוא גם שינה עוד גזרה. לא יודע אם כל זה גזרה. וזה שלכאורה הוא לא כהן. למה הוא לא כהן? כי הכהונה מתחילה מאהרון הכהן והבנים שלו והצאצאים של הבנים שלו. אבל הצאצאים של הבנים שלו שנולדו אחרי שהם נהיו כהנים. ופנחס נולד לפני, אנחנו יודעים שהוא נולד שם במצרים כבר, אז הוא לא נכד שנכלל בתוך רק הבנים שלו נהיו כהנים במהלך חייהם, נכון, כל השאר צריכים להיוולד כהנים, בדיוק, אבל פנחס נהיה כהן ברית כהונת עולם, כתוב את זה. זאת אומרת, פנחס היה מנוי עם הלוויים, הוא היה עובד עם הקהתים, והוא היה כמו שאר הלוויים. כן. כאילו פחות. אני חייב להגיד, יש מחלוקת בגמרא בסבכים, ויש דעה שהוא לא, שהוא היה, והחידוש היה שלמרות שהוא הרג מישהו, הוא יכול להיות כהן. כי זה לכאורה אחד, אם תסתכלו בשולחן ערוך, אחד הדברים, למשל, היום הרי לא עושים עבודה במקדש, אבל יש עבודה של כהנים, נכון? ברכת כהנים. ואחד התנאים של ברכת כהנים זה שאתה לא רגת אף אחד. מה? כי יש עניין של אהבה. לא, אבל מי שרק במלחמה. לא, בסדר, במלחמה, אבל אני מתכם, זה לא היה מלחמה. זה לא היה מלחמה. שאלה. הוא הלך ועשה דין במישהו. כן, לא כל כך פשוט. עכשיו, לא, ולכן הדעה השנייה שם בגמרא בזבחים, זה שזה חידוש שהוא כהן למרות זה, בגלל שהוא עשה את זה למען עם ישראל, וזה כמו סוג של מלחמה, ולכן זה לא נחשב לו שהוא רצח מישהו, אבל הדעה שהיא גם רווחת בהרבה מהמדרשים, זה שפנחס לא היה אמור להיות כהן בכלל. והוא הבן אדם היחיד בהיסטוריה שלא נולד כהן ונהיה כהן. אין דבר כזה.
אתה, זאת אומרת, אהרון והבנים שלו, זה מפורש. אבל אחרי זה, כולם צריכים להיוולד כהנים, מי שלא נולד כהן, אז לא כהן. דרך אגב, אליהו הנביא היה כהן? כן. אליהו הנביא זה פנחס, גם לא? אז אני אומר, לפי פנחס אליהו, כנראה שכן. אליהו זה קצת בלבל אותי. כן, זה סיפור ש... כן, מפורש הוא כהן. לא מפורש הוא כהן, גם לא מפורש הוא פנחס, ולא מפורש הרבה דברים. בכלל, מי זה הבן אדם הזה שמופיע פתאום, שקוראים לו אליהו? הוא באמת מופיע משום מקום, אתה לא, לא שמענו עליו. אפילו לא יודע מי זה אבא שלו, כן? אני... אז... בסדר. אז בוא נגיד, הוא... הוא מועמד טוב מאוד להיות ההמשך של פנחס, כי אין לו, אין לו רקע. אז כאילו, טוב. אבל, איך הגענו לפנחס? רציתי לדבר על משה ויהושע. אבל, בהמשך, גם זה שפנחס יכול להיות, כמו שאתה אומר, שבריתי שלום זה גם שהוא ייכנס לארץ. למרות שהוא בתוך את הגזרה, ולכן כל החלק הראשון של הפרשה מדבר על ההתקשרות של עם ישראל לארץ. זה הגורל, זה החלוקת הארץ, זה המשפחות, זה... ובתוך זה... אז פנחס נכנס לארץ, לא רק יהושע וכאלה. פנחס היה כהן גדול בארץ, כן. אז את הסיפור המפורסם, מפתח, שהיה צריך... היה יפתח אחרי שהוא נדר את הנדר, היה צריך ללכת לפנחס שיתיר לו את, ה, את, ה, את הנדר, אבל לא, הוא לא בא, הוא לא רצה ללכת אליו, הוא לא רצה ללכת אליו, זה לא משנה, כן, אוקיי. אז כן, הוא היה כהן גדול, אבל בתוך זה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, בפרק כ"ז פסוק י"ב, ויאמר אדוני אל משה, עלה אל הר העברים הזה, רואה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל, וראית אותה, ונאספת אל עמך, גם אתה, אשר נאסף אהרון אחיך. ומזכיר לו, למה, נכון, למה אתה לא תיכנס לארץ, בגלל שכמו שהיה בימי מריבה, נכון, זה מה שהיה בפרשת חוקת. וידבר משה אל אדוני לאמור. זה פסוק שלא מופיע המון בפרשת תורה. ידבר השם אל משה, זה מופיע הרבה. ידבר משה אל השם. זה מופיע איזה פעם פעמיים בתורה, כן? יפקוד אדוני אלוהי הרוחות לכל בשר איש על העדה. אשר יצא לפניהם ואשר יבוא לפניהם ואשר יוציאם ואשר יביאם ולא תהיה עדת אדוני כצון אשר אין להם רואה. אוקיי? בפשטות, משה רבינו אומר, רגע, צריך מישהו שינהיג את העם, הרי אם אני צריך למות פה, אז מישהו צריך להנהיג את העם. עכשיו, ברור שמשה רבינו יודע שהקדוש ברוך הוא לא ישאיר את העם ישראל ככה נבוך בלי אף אחד. השיחה פה היא שיחה אחרת, כן? היא שיחה אחרת. ואני רק אגיד את זה ב... אני לא, בדרך כלל לא... קורא, אפילו נכנס לספר הזה של הליקוטי הלכות על התורה, אבל אני יום שני בבוקר הייתי שם ביישוב בשובה, והם למדו ביחד את הליקוטי הלכות, והיה באמת שיחה מאוד מעניינת שם, אז אני פתאום נכנסתי לזה, כי בעצם רבי נתן כותב שמשה רבינו חשב שהוא חייב להכניס את עם ישראל לארץ, שנכון שיש גזרה, אבל יש בעיה. הוא הבן אדם שיכול להתמודד עם כל הבלגנים שיהיו לעם ישראל בארץ. הוא רואה כל הזמן את כל האויבים, אויבים שבאים, הרוחניים, הגשמיים, והוא אומר, אני אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אתה צריך מישהו שיכול להתמודד עם כל זה. ובאמת בהבנה שלו, שוב, משה ענב מכל האדם, אבל בהבנה שלו זה... זה עבודה שלו. ולכן הוא טוען, צריך איש על העדה שיצא לפניהם, שיבוא לפניהם, שילחם להם, שכאילו... צריך מישהו שהוא במדרגה רוחנית, שיכול להתמודד עם כל ה... למשל, הבלק והבלעם שבאו עליהם, והמלאק, וכן, ויש כל מיני סיפורים שכבר היו. והוא צודק. שאין מישהו כמו.
אבל משהו שהוא לא מבין, לא יודע, לא מבין, או הקדוש ברוך הוא מאיר לו, זה שיש מישהו, איך אני אגיד את זה, שיש לו קצת משה בתוכו. זאת אומרת, נכון שהכוח שיכול להתמודד עם כל המלחמות והקשיים וההתמודדויות הרוחניות, הגשמיות שיהיו לעם ישראל בכניסה לארץ, צריך להיות מישהו עם נשמה של משה רבנו. אבל יש מישהו שיש לו חיבור לנשמה של משה רבנו, וזה יהושע. ויהושע, שהוא מצד אחד בן אדם שונה, הוא מאוד שונה ממשה רבנו, הוא שונה בכמה וכמה דרכים, אבל מצד שני הוא התלמיד של משה רבנו. הוא יהושע בן נון, איש אשר רוח בו ושמחת את ידך עליו. אגב, רש"י אומר, כולם ראו את זה, מה זה איש אשר רוח בו? יכול להתמודד עם, יודע להלך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. אחד הטענות של משה רבנו זה, אתה צריך נשמה שקשורה לכל הנשמות. אתה צריך מישהו שיכול להיות עם כל נשמה בעם ישראל. עכשיו, כולם יודעים, משה רבנו בנשמתו הוא כנגד כל ישראל. יש לו את ה... שורש גרעין של הנשמה שלו, יש לו קישור לכל עם ישראל. אבל יש עוד מישהו כזה? מסתבר שלא בדיוק, אבל מספיק כן, כדי, כי הוא לא בדיוק יש לו קישור לכל אחד, אבל הוא יודע להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. הוא יכול לפגוש כל אחד. אז גם אם הוא לא שורש הנשמות של כל אחד, אבל הוא יכול לפגוש כל אחד. למה? כי הוא מקושר למשה רבנו. יהושע הוא התלמיד. הוא רבי נתן. מה? הוא רבי נתן. הוא רבי נתן. בוא נגיד משה. לא, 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 מה איך היא הבדל? משה ויהושע זה המודל שרבי נחמן ראה את עצמו עם רבי נתן. זה לא, סתם, כי התורה הראשונה שרבי נתן שמע זה תורה על מה שיש בפרשת וילך, שזה בעצם העברת המלכות בפועל שקורית שם בוילך בין משה ויהושע. אז אבל בוא נגיד את זה בלי שמות מסוימים, כי האמת היא שזה נוגע גם לנו. יהושע הוא התלמיד, הוא זה שיכול מצד אחד להיות באמת באמת בן אדם של העם. הוא לא רבי, הוא לא משה רבנו, הוא לא מישהו שאי אפשר להסתכל לו בפנים. נכון? זה הרי משה רבנו מאז חטא העגל הוא מסתובב עם מסווה, אי אפשר להסתכל עליו, רק כשהוא מאיר דברי תורה, אבל חוץ מזה לא, אי אפשר להסתכל עליו. יהושע אפשר להסתכל עליו, ולכן הדימוי הזה שחזל אומרים שפני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה, זה אחד ההבדלים העיקריים בין השמש לירח, נכון? אי אפשר להסתכל על השמש. אבל הירח אפשר להסתכל, ולא רק זה, על מה אתה מסתכל כשאתה מסתכל על הירח? על אור של הירח. כן, על אור של השמש, כן? זה הנקודה של הלבנה, שבעולם חשוך, שבו יש הסתרה, בכל זאת האור של השמש מאירה. דרך אותה לבנה, כן? זה יהושע. למה אני נכנס לכל הסיפור הזה קודם? כי חלק מהנקודה שכנראה היא חלק מהתנועה לארץ ישראל, היא היכולת לקלוט את האור הגדול הזה, האור של משה רבנו, של הצדיק, של האיש אלוקים, ולהאיר אותו בעולם שבו הוא לא נמצא. זה חלק מהעניין. למה אני אומר? כי יש שלוש סיפורים כאלה בפרשה שלנו. שלוש סיפורים נפרדים על זה. יש סיפור של פנחס, שאני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל בסוף רש"י מביא את זה בסוף פרשה שעברה, שבאותו רגע שזמרי בא עם כוסבי, אז מה קרה למשה רבנו? לא ידע.
נתעלמה ממנו הלכה. אם זה היה קורה פעם אחת בפרשה, הייתי אומר, זה מקרי, כן? נתעלמה ממנו הלכה, ואז פתאום פנחס נזכר, רגע, רגע, רבי, לימדת אותנו ש... קנאים פוגעים בו. שבועל הרמית, אז קנאים פוגעים בו, כן? מה קרה פתאום עכשיו? אתם יודעים שיש מישהו בגמרא שזה קורה לו כל הזמן. קוראים לו רב יוסף. רב יוסף לימד, היה אחד הרבנים הגדולים, כן? הוא הרב של אביי ורבא, נכון? ואז היה לו אמנזיה. פתאום הוא שכח את כל הלימוד שלו. סיפור פילי. ולכן יש הרבה סיפורים בגמרא שאביי לומד מרב יוסף, רב יוסף אומר משהו, ואז אביי אומר, אבל רבי, למדת אותנו את זה? וואו, כאילו זה, אפילו מחזיר לו, מחזיר לו כל מיני דברים שהוא למד ממנו, כן? אז פתאום היה תלמיד של משה רבינו, ולא היה תלמיד, זה פנחס, כן? שמזכיר לו הלכה. מזכיר לו הלכה. ולמשה רבינו יש תגובה מאוד מעניינת באחלה הלכה הזאת. אמרו לו, מי שאמר את ההלכה, מוסר את האיגרת. כן, זאת אומרת, מי שקיבל את האיגרת, אז הוא צריך לבצע, נכון? זאת אומרת, העצם זה שאתה זכרת, זה, אני מבין, וזה חז"ל מבינים את זה גם, למה נתעלמה ממנו הלכה? כדי שפנחס ייכנס לתנועה שלו, אז הוא אומר, אתה חייב לעשות את זה. עכשיו, זה לא היה חייב להיות ככה. אמר, תודה רבה שהזכרת לי, אני אלך הרוג את זברי. אבל הוא לא אמר את זה, הוא אמר, אתה? זה כנראה בשבילך. סיפור שני. סיפור שני. בפרשה, סיפור משוגע. סיפור משוגע שהוא כל כך יסודי. זה אחד הסיפורים היסודיים בהבנה של איך ללמוד תורה. זה סיפור של בנות צלופחד. זה סיפור מטורף. למה אני אומר סיפור מטורף? כי מה שהם באו וביקשו זה לא סיפור מטורף. היה איזה סיפור. צלופחד, אני לא יודע אם הוא הבן אדם היחיד בכל הרשימה הזאת של כל המשפחות האלה שלא היה לו בנים. כן, אבל הפשט מזכיר אותו שאין לו בנים. הוא הבן אדם היחיד, לא יודע, מכל המשפחות האלה. אולי, אולי. מה? זה לא הרבה משפחות. כמה משפחות זה? זה כמעט 70 משפחות. 65. 65, נכון? זה לא המון. זה לא המון, אבל אתה אומר, סטטיסטית, שכולם יהיו בנים, אוקיי, אולי. בוא נגיד, בוא נגיד. בכל מקרה, אין לו בנות, אין לו בנים, יש לו בנות, הבנות, אבל זה לא סטיין, לא סתם בנות. יש לו תלמידות חכמות. זאת אומרת, חז"ל אומרים, חכמניות הן. אני לא יודע, אגב, אני חייב להגיד לכם משהו. כולם רווקות. אני חייב להגיד משהו. כולם רווקות, אבל חז"ל ראו כל כך בעין טובה את החוכמה שלהם. אני לא מצליח להבין אנשים שחושבים שנשים לא צריכות ללמוד תורה. אם היו אומרים, טוב, איזה חוצפניות הלכו ללמוד תורה, אבל לא, מדהים. מה צלופחד עשה עם בנות שלו? לימד אותם תורה. הגמרא אומרת, כל המלמדת בנות תורה, כאילו לימדה... טוב, אני יודע, אבל זה רק דעה אחת של בנות. תפלו. כן, כן, אבל זה רק... אני משתגע מה... לא, זה רק רבי אליעזר, אבל... רק רבי אליעזר, בן עזאי אומר משהו הפוך שם. כן, בן עזאי אומר משהו הפוך שם בגמרא. ואם אתה שומע את הגמרא, זה נשמע שהיא קצת נוטה לדן בן עזאי. אבל בואו נעזוב את זה כרגע. אני לא נכנס לדיון, זה דיון הלכתי, רוחני, לא משנה. אני רק אומר, חז"ל היו מאוד מאוד בעין טובה על החוכמה של הבנות האלה. והן באות ואומרות, תשמע, יש פה בעיה, הוא חלק מהמשפחות שצריכות לקבל חלק בארץ ישראל ואין לו בנים, מה נעשה? למה יגרע שם אבינו מן החלטה? ואז תנו לנו לאחוזה. אוקיי, זה לא החידוש הגדול. מה? לא יודע, נשמע לי, אני בטוח שזה לא נכון, אבל
זה נשמע לי כמו שאלה לגיטימית, פשוטה. כן, נכון. זה כמו שאלה למדנית. אתה צודק. מה שחז"ל לומדים שהם היו חכמניות, זה שהם לא באו ואמרו, שמע, מגיע לנו חלק. הם באו ודיברו לימוד. הם באו לבית-דין, והם דיברו לפני הבית-דין, והם אמרו, טוב, אפילו יש דעה ברש"י פה, שהם אפילו הציעו הצעת שמו, אם זה לא טוב, זאת אומרת, אם אנחנו לא נחשבות כלום, זאת אומרת שלסלופחד אין לו ילדים. אז אם אין לו ילדים, מי שמת בלי ילדים, אז צריך לייבם את לייבם את אשתו. נכון. כן? שזה כמובן לא הלכה, אם יש לו בנות, לא עושים ייבום. כן, אבל הם אמרו את זה בתור, החוכמה הזה שהם באו בסיפור של לימוד, במקום לבוא ולטעון איזה טענה, אתה מגיע לנו, כן? אז זה החוכמה, לא? עצם השאלה, שאלה מצוינת. אבל מה, אבל מה שמטורף פה זה לא זה. כי כתוב, זה באמת מה שמשוגע פה. כתוב בפרק כף זין, פסוק וו, אז קודם כל, ויקרב משה את משפטן לפני השם, תקשיבו לרש"י, נתעלמה הלכה ממנו. עוד פעם הוא שוכח איזה הלכה. אז זה כבר לא מקרי, כן? אז יש דעה פה, אגב, שזה עונש. למה? כי הוא אמר, כל דבר קשה, תקריבון אליי. כאילו הוא יכול לענות על כל השאלות, אז השם כאילו נפרע לו, זה קצת מוזר ולא מתאים לכל הסיפור של משה רבינו, אבל בוא נשאיר את זה בצד כרגע. דבר אחר, ראויה הייתה הפרשה הזו להיכתב על ידי משה. זה כן היה מתאים שהוא יכתוב. אלא שזכו בנות צלופחד ונכתבה על ידן. פעם שנייה שיש איזשהו הערה שחייב להיות שמי ששואל את השאלה ובעצם מציע את ההצעה, הוא צריך להיות זה שזוכה. אפילו בפרשה. פעם שנייה, זה כבר היה פנחס. עכשיו זה כבר הם, ועכשיו אצלם יש משהו הרבה יותר משוגע מפנחס. תקשיבו לזה. ויאמר אדוני משה לאמור, כן בנות צלופחד דוברות. צודקות. ואז נתון תיתן להם אחוזת נחלה בדוברות. רש"י. כן בנות צלופחד דוברות. כתרגומו. יאות, זה ראוי, זה מתאים מה שהם אומרות. כך כתובה פרשה זו לפניי במרום. גם אצלי בתורה זה כתוב ככה. מה זה אומר? מה? שהן גאונות. הן יותר מגאונות. עוד מעט נראה. אבל שנייה, זה גם אומר שיש תורה איך שהיא הגיעה אלינו, ויש תורה איך שהיא כתובה למעלה. זה לא בדיוק אותה תורה. זה כבר דיבור משוגע. יש תורה שכתובה לפניי במרום. אוקיי. מגיד שראתה עינן מה שלא ראתה עינו של משה. זה לא גאונות. יש להם, היה להם לפחות בעניין הזה איזושהי הערה לתורה של הקדוש ברוך הוא. משה רבנו לא ראה את התורה של הקדוש ברוך הוא. הוא ראה את התורה שניתנה לו. זה הלוואי עלינו, כן? אני לא מדבר, אני לא אומר שום דבר בגנות משה חס ושלום. אבל הם ראו מה שמשה רבנו לא ראה. זה מטורף. איך הם הגיעו לזה? בכלל נשים רואות משהו שגבר לא רואה. אוקיי, אבל אנחנו מדברים על התורה פה, לא מדברים על משהו. ודאי שנשים יש להם ראייה אחרת מגברים. לא, זה לא העניין פה בכלל. איך זה כתוב? מה? איך זה כתוב? מה? מה שאתה קראת לנו? זה רש"י, זה רש"י אמר. זה רש"י על הפסוק, פסוק ו'. זין, סליחה. זה, טוב, זה רש"י לא המציא את זה, זה מדרש, כן? אבל זה, רק שנייה, אני אומר, מה שאני, שנים אני בתוך השאלה הזאת, איך הגיעו לזה? איך בנות צלופחד הגיעו לזה? מילא חכמניות, בסדר, לא שמענו בזמן התורה כל כך הרבה נשים שלומדות תורה, למרות שכבר, אם אתם זוכרים, לפני שבועיים דיברנו על חוקת, על הבאר של מרים, ויש הבנה שזה גם כן, מרים היא זאת שמבארת את התורה. אז זה לא בלתי, אבל ראו דברים שמשה רבנו לא ראה בתורה? זה לא נאמר על אף אחד.
מי זה בכלל צלופחד? אני יודע רק על צלופחד שהוא חטא, זה מה שאני יודע, לא יודע כלום עליו. אבל יש מדרש שהוא מסר נפש שם, כאילו, בשביל הלך לחלל את השבת כדי להוכיח לקורח ועדתו, מה הולך לקרוא אם תמשיכו בטלם הזה? אם זה מקושש העצים, שיש דעה אחרת, לא משנה. הוא חילל את השבת. כן, מה רצית לשאול? שבעצם נראה לי מתברר למה משה מבקש את זה מהשם. כי תלמה ממנו הלכה עם פרס, תלמה ממנו הלכה עם בנות צלופחד. אז הוא רואה שמשהו, הוא דיבר שם בהתחלה, כשהוא חשב את עצמו, זה כבר לא כזה תופס. זה לא רק זה, אם אתם זוכרים קצת אחורה, יש סיפור של משה רבינו בזמן, בפרשת בעלותך, בזמן שהיה כל הרצו את הבשר, נכון? ואז משה רבינו נשבר פעם ראשונה ואומר, תשמעו, אני... תשמע, הקדוש ברוך הוא, אני לא, אם תהרוג אותי, אני לא יכול לזה לבד. ואז השם אומר, יופי, אז תיקח, יש לי פתרון בשבילך, קח 70 איש, תלך לאוהל וניקח מהאור שלך ונשים עליהם. ופתאום יש שם שניים במחנה שלא היו באוהל. עכשיו שם משה רבינו אמר, וואו, מדהים, כל השאיפה שלי בחיים זה שכולם יהיו ככה, מי ייתן וכל העם השם נביא, מה אני לא פה בשבילי. אבל שם זה היה נראה איזשהו אירוע חד פעמי. עכשיו אנחנו קולטים, זה לא אירוע חד פעמי, משהו קורה פה. ומה שקורה פה זה שבעצם יש לאט לאט הכנה החילוף, שהאור הזה יעבור הלאה, וזה בא ביטוי או מסווה של נתעלמה ממנו הלכה. אבל בעצם כבר פעמיים קראנו נתעלמה ממנו הלכה בשביל להאיר את האור של מישהו אחר, של פנחס, של בנות צלופחד ועוד מעט יהושע. ואגב, אם אתם חושבים שיש פה בעיה עם משה רבינו, אין. איך אני יודע את זה? כי כשמשה רבינו נפטר, אז כתוב על יהושע שנתעלמה ממנו 300, וכמה הלכות שם כתוב בגמרא? נתעלמו ממנו איזה 300, משהו כזה, הלכות. 300 גזרות שלו. כן, משה רבינו זה משה רבינו, תמיד. אבל צריך לראות איך הנקודה הזאת עוברת, וחלק מהנקודה הזאת עוברת זה לגלות מה יש בנשמות של המקבלים, שעושים אותם ראויים להמשיך הלאה. אז יש סיפור של פנחס, שאגב הוא הופך לפנחס הכהן, ואגב גם הכהן הגדול. כן, אז יש סיפור של פנחס, שאני אגב פתאום התחלתי לחשוב על זה היום, שאם אנחנו מדברים אצל משה רבינו שיש איזשהו מעבר עכשיו ליהושע, יש גם את המעבר של אהרון. עכשיו חשבנו בשבוע שעבר שזה עובר, או לפני שבועיים, שזה עובר לאלעזר. זה נכון, אבל זה עובר גם לפנחס. אגב, לא שאני מבין בזה כלום, אבל זה כתוב גם במדרש וגם במפורש שם אצל האריזה בשער גלגולים, שבתוך פנחס נתעברו נשמות של נדב ואביהו. זאת אומרת שבעצם קרה פה איזה, באירוע הזה, כן? נכנס לפנחס איזשהו מימד של ההמשך של אהרון. אז אנחנו בסיפור, זה הסיפור של הפרשה, וזה הסיפור של ארץ ישראל, שזה ההארה של האור שבמדבר היה מאיר ככה מלמעלה, משה רבינו, והניסים הגדולים, ואז נכנסים לארץ ישראל, וזה הולך להאיר בתוך, לכן יהושע חייב להכניס אותם לארץ ישראל, כי הוא רבי של איך להיות תלמיד, הוא הרבי של איך מושכים את האור הזה הגדול לתוך החיים של מישהו שהוא מקבל. זה הנקודה של יהושע, הוא פני הלבנה, הוא יודע להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד, הוא לא שורש הנשמות של עם ישראל, אבל הוא יודע איך לקבל את כולם, הוא יודע איך לקלוט את הרוח של כל אחד, שזה לא, זה לא הדרגה של משה רבינו, אבל זה כן דרגה של להיות מחובר לכולם, אבל ברמה של תלמיד, ברמה של מקבל. בהמשך גם אומר, השם אומר לו, סמוך ידך על יהושע, כן. תעביר אליו את מה שעוד, כן. נותר. כן.
כן. אבל בסוף יהושע בפועל... אז אני אגיד לכם, תודה שאמרת לך להעביר, כי הפועל הזה מופיע בפרשה הזאת המון. למשל, ביום ה' אל משה יעלה אל הר העברים הזה. עכשיו, איפה זה ההר הזה שהוא עולה לראות הארץ? הר נבו. הר נבו, למה זה נקרא הר העברים? ואז כמו שאתה אמרת, כמו שאתה אמרת, פה כתוב ושמחת את ידך עליו, אבל זה כן העברה, אבל יש פה עוד העברה, אתם יודעים את זה? כשכתוב על בנות צלופחד, על ההלכה הזאת, הירושה עוברת לבת, כתוב ועברתם את נחלתו לביתו. בהמשך של כל הבנים כתוב ונתתם את נחלתו. מה זה ועברתם? אם אין לו בת ונתתם. אז רש"י אומר ועברת א', לשון העברה הוא במי שאין העברה, או יש גרסה העברה, כן? אני ככה קראתי. לא, כתוב שניהם. העברה ועברה הוא במי שאינו מניח בן ליהושע. דבר אחר, על שם שהבת מעברת נחלה משבט לשבט, שבנה ובעלה יורשים אותה. יש כוח מאוד מיוחד לנשים יורשות. ואולי זה לא רק לנשים יורשות, אולי זה בכלל נשים, שזה חלק מכל החידוש של ארץ ישראל. שזה לא מקובע. הרי ירושה ונחלה, לכאורה, כל העניין שלהם זה להיות מקובע. אם אין קיבוע בעל ירושה, אז זה לא באמת. אתם מבינים, אני יכול להגיד שיש לי, אני לא יכול להגיד את זה, אשתי יכולה להגיד. אשתי יש לה ייחוס חזרה לרש"י. לא יודע. היא לא, יש מישהו הראה לה פעם, אין לה ניחוסין, אנחנו לא יודעים איפה זה עכשיו, אבל כן? יש לה ייחוס עד לרש"י. בסדר, כל מיני אנשים יש להם ייחוס, כן? מה כל הכוח של הייחוס? שאנחנו יודעים זה אב לבן, אב לבן או לבת, לא משנה, אבל זה, יש משהו קבוע. ברגע שאתה נכנס לכל מיני טוב, אז היא התחתנה, ואז היא עברה לפה, ואז אני אחלק מהשבט הזה, אז אין פה. מה זה ירושה? מה זה ירושה? זה משהו מאוד נזיל. שזה באמת, באמת לכן היה צריך בנות צלופחד בשביל החידוש הזה, כי באמת זה היה נתפס ככה. כי באמת זה לא ירושה. חייב להיות איזשהו חוק קבוע איך עובר ירושה, כי אחרת, אתה יודע, טוב, הוא מעביר לזה, הוא מעביר לזה, לא יודע לאן זה הולך, כן? אנחנו רוצים, במיוחד שאנחנו מדברים על ירושת הארץ, שזה מאוד מהותי, ואנחנו חולמים על זה, ומתפללים על זה, ואני מתפלל על זה, שיש לי ויש לנו בעיה בדור שלנו, אף אחד לא יודע איפה הוא אמור להיות, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע איפה הנחלה שלו. יש אנשים עם הרגשות, כן? כמוני. אבל זה לא, ההרגשה הזאת לא שווה הרבה, כי אולי פתאום הקדוש ברוך הוא יגלה לי, בכלל אתה יודע מאיזה שבט אתה אמור להיות פה בארץ, אתה לא יודע. ואנחנו מתפללים, וכל היסוד זה שיש שבט, והשבט יש לו מקום מסוים שמתאים לשורש הנשמות של השבט הזה, שם יפרחו הנשמות שם, וכל בתוך כל שבט יש משפחה, אבל משפחה הזה יש מקום, וזה כל העניין של הנחלה של הארץ, ולכן הוא חייב להיות מאוד מאוד מסודר, מאוד מאוד, מאוד מקובע, צריך להיות שהגורל והפה של משה והקדוש ברוך הוא והשכל, ההיגיון, זה עוד דבר שיש פה פרשה, החלוקה היא מתחלקת על פי כל מיני דברים שכולם איכשהו בצורה פלאית מזדהים. גם השבט לפי הגודל שלו צריך להיות במקום מסוים, לפי הצרכים שלו גם צריך שהגורל יגיד, וגם שיש אורים ותומים שאומרים את ה, כן? ואיכשהו כל פעם זה יוצא בדיוק מדויק, נכון? כי ככה זה, כמו זיווג ראשון, נכון? בת פלוני לפלוני, ועזוב אותך, מה זה לא? אתה חושב זה תלוי בך? מה זאת אומרת? זה ככה זה קבוע, נכון? וצריך את זה בשביל שאני אדע מי הנשמה שלי, אני לא יודע בלי זה, נכון? פתאום יש רגע כזה, רגע מערער מאוד מאוד, שבנות צלופחד אומרות, טוב, תעביר את זה לבת, וזה מאוד מזעזע את הסיפים, לא בגלל שיש לי בעיה עם בנות, אלא כל המהלך של הבנות, וזה רש"י מביא את זה בצורה מפורשת,
זה שיש להם כוח לקחת את הנחלה הזאת ולשנות אותה. היא יכולה לעבור שבט. אגב, לכן יש הגבלה בסוף פרשת מסעי שעל בנות צלופחד שהן צריכות להתחתן בתוך השבט. שזה לא ילך לאיבוד, בתוך המשפחה, כאילו זה, אז הם התחתנו עם הבנות, בני דודים שלנו, כן? אבל זה חד פעמי. אפילו אנחנו חוגגים את ט"ו באב, אחד הסיבות שחוגגים את ט"ו באב, זה בגלל שנגמר הגזרה הזאת. אוקיי, חילקו את הארץ, עכשיו תתחתנו עם מי שאתם רוצים. זה היה איזה מין משהו מאוד מאוד מגביל, כן? בסדר, הם לקחו את זה בטוב, הבנות בנות צלופחד. אבל כל הכוח של להעביר את הנחלה לבת, זה שיש לה כוח של, כמו שהרב מנחם פרומן זכרו לברכה, זה תמיד היה מלמד שהדיבור בגמרא, שנשים דעתן קלה, בדרך כלל זה נתפס כאיזה מין דיבור קצת גנאי. אבל בזוהר יש הבנה שנשים דעתן קלה, לא מקובעות. יכולות לזרום מפה לפה. וגם אם מישהו יש לו נפש נשית כזאת, אתה לא חייב להיות מקובע, אתה בתנועה. וזה כל הסיפור של הפרשה הזאת. פנחס לא כהן, הוא כן כהן. מה, משה עוזב? זה, יש יהושע. נכון? אנחנו לא בעולם של תקיעות. סליחה, קודם שדיברתי על זה, לא דיברתי על תקיעות, כי ירושה זה לא תקיעות, זה דבר יפה, זה סדר, כן? אבל כל העוצמה של החידוש של בנות צלופחד, שככה זה כתוב בתורה של הקדוש ברוך הוא, זה שיש לפעמים מקום שבו פתאום העברתם את נחלתו. יש מעברים. זה יפה שהבאת את הדוגמה שאשתך היא מיוחסת לרשי, כי רשי הוא בחינת צלופחד. כי הבנות שלו... רק בנות. היו רק בנות, והם היו חכ... הבת שלו הייתה ראש ישיבה. טוב, זה לא מספרים, אבל זה... גדול. לא, היה לו בנות, והבנות שלו... יש מסורת של משהו תפילין, לא משנה, יש כל מיני מסורות, אבל כן כנראה שהבת שלו לאיזו תקופה, האמא של רבנו תם הייתה ראש ישיבה קצת. אז בסדר, אוקיי, יפה, אבל זה לא קשור לסיפור פה, כן? לא, אבל עכשיו זה יצא לך דווקא להתחבר. לא, אבל אני אומר, זה חלק מההערה של פרשת פנחס, לכן אמרתי, זה חידוש עצום, זה שלפעמים, וכמובן השאלה שלי, לא יודע כמה זמן נשאר לי, אבל... לא מספיק. 12 דקות. אז השאלה שתשאל איך זה קורה, אבל לפעמים יש חידושים. זה הנקודה של ארץ ישראל, אגב. כי בניגוד לחוץ לארץ, שההערה הרוחנית בחוץ לארץ היא קשורה, אני לא רוצה עכשיו להאריך בזה, אבל יש איזה זוהר, פרשת שלח שאומר את זה בפירוש, הערה בחוץ לארץ, זה, יש לו איזשהו סדר. יש איזשהו סדר, כן? אפילו מזג אוויר, אתה יכול לתכנן אותו בחוץ לארץ, כן? יש תחזיות מדויקות, כן? יש משהו בארץ ישראל, כי זה ארץ השגחה, וההגדרה של השגחה זה שאין לך מושג מה הולך להיות. אין לך מושג. הרי אני לא יודע מה רצון השם של מחר. ואם הכל מתנהל בהשגחה, אז מבחינה רוחנית, אני לא יכול באמת לדעת מה הולך להיות מחר. אני לא רק בשנה האחרונה, זה ברור שאי אפשר לדעת מה יהיה מחר, אבל אני אומר אפילו בכלל, זה ההערה של ארץ ישראל, שבו אני נפתח לאפשרות של חידוש. כן? ולכן משה רבינו חייב שיתעלם ממנו הלכה. כי חלק מהחידוש זה משהו שמופיע בתוך איזה אי בהירות. כי ברגע שהכל בהיר, אז ככה זה. וזה באמת הדעת של משה רבינו, זה דעת תורה. וזה ככה, וזה נכון. אבל לא יכול להיות שכל התורה מתנהלת ככה, לא יכול להיות. אי אפשר יהיה להיכנס לארץ ישראל ככה. דיברנו על זה קצת, אם אתם זוכרים, בפרשת חוקת, שזה היה המחלוקת של משה רבינו עם העם שם, בבאר. שמשה רבינו אמר, אפילו בנס יש סדר. המן הסלע הזה נוציא לכם מים, והם אמרו, מה זה משנה איזה סלע?
זה נס. והקדוש ברוך הוא אמר, אם אתה בעולם של הסדר, אז אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל. הסדר הוא שאתה לא שייך לארץ ישראל, אתה שייך לתורה. ארץ ישראל זה עולם שיש בו זרימה מסוימת. ארץ עיינות ותאומות, נחלי מים. זה לא ארץ שאתה יודע בדיוק מאיפה המים באים, כמו במצרים. אתה לא יודע, זה פתאום, אתם יודעים שגיליתי, שלפני שבועיים יש מלא מעיינות חדשים. זה לא באמת מעיינות חדשים, זה נביאות שפתאום פתחו אותם, עשו את המעיינות. בביקה יש כזה חמש מעיינות של השנתיים האחרונות. צפונית יש דמות מחולה שם. וגם דרומית, גם ליד מחולה. כן? עכשיו, מה זה? ברור שהיה שם נביאה, אבל מגלים דברים. יש קידושים, כן? זה פרשת פנחס, באיזושהי נקודה שורשית שלה. עכשיו, השאלה היא, איך נוגעים בזה? ויש בפרשה הזאת שלוש, איך אני אגיד, אני לא רוצה להגיד שמה שיצות, כי זה קצת יותר מרומז, אבל שלוש דרכים שמגיעים לזה. אחד, זה מסירות נפש. פנחס, זה התנועה שלו. התנועה שלו היא, עכשיו הבנתי את האמת של מה שאני צריך לעשות, לא יודע מה יהיה פה. חז"ל אומרים שהיו לו כמה וכמה ניסים שם בדרך, שאולי הוא היה צריך למות בדרך, כן? יש מסירות נפש. במסירות נפש אתה יכול פתאום לצאת מהחשבון. זה תנועה ראשונה של פנחס, כן? והוא מקבל על זה באמת גם חידוש מטורף, שהוא פתאום הוא לא היה כהן עכשיו, הוא כן כהן, כנס לארץ וזה, כן, ובריתי שלום, ואולי בכלל הוא יחיה עכשיו לעולם, לא יודע, כן? אוקיי. נקודה שנייה, זה בנות צלופחד. ופה צריך להבין מה אנחנו יודעים על איך הם הגיעו לזה. אז חז"ל אומרים להם ארבע דברים. חכמניות, ביישניות, צדקניות, אבל היה להם עוד משהו. הזות. היה להם רגע של הזות, כן? לא, כי אתה אומר ביישניות, אני כזה, לא, זה לא, לא מסתדר. לא, זה, כי למה זה כן מסתדר? כי הם לא באו בהפגנה, לא היה הפגנה. כן, נכון. אפילו חז"ל אמרו, קודם כל הלו לבית דין של השבט שלהם, אז לא היו תשובה, הם הלכו הלאה, אתה רואה שהם הולכים, הולכים עודים במשה רבינו ואלעזר וזה, ואפילו יש אחד המפרשים, הוא מסרס את המקרה, הם באו לאט לאט, הגיעו למשה רבינו בסוף, כן? אבל עדיין היה את העזות. כן. וכמובן שהנקודה השלישית, שהיא נקודתו של יהושע, זה להיות תלמיד, ממש. ללמוד. וככל שאתה לומד יותר לעומק, ואתה יותר מסור ללימוד, ואתה יותר לומש מתוך האוהל, אז אתה תגלה חידושים. אם אתה מנסה לחפש את החידושים ישר על ההתחלה, אז אתה לא תגלה חידושים, אתה תגלה איזה מין הערות כזה פתאום, אבל זה לא, כי החידושים באים מתוך זה שאתה נכנסת לתורה כל כך, זה החיים שלך. יהושע, החיים שלו זה משה רבינו, ולכן הוא שונה ממשה רבינו, לא יודע איך להגיד את זה יותר טוב, בגלל שהוא הוא, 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 הוא נתן את החיים שלו לזה. הוא אמר, אוקיי, עכשיו אני תלמיד. ומגלים אצלו הערה אחרת. לא משה רבינו, שונה, מאוד שקטה, הוא בן אדם שקט, יהושע. זוכרים אותו ואת כלב? כלב היה צועק, מה יהושע עשה? כמובן, טוב הארץ מאוד מאוד, אבל אתה לא רואה אותו. כי הוא הבין את המצב, הוא הבין שעם ישראל לא מוכן עכשיו להיכנס לארץ. אבל הוא גם מבין שצריך לדבר בשם ארץ ישראל, אז הוא היה ככה בנועם. ולכן הוא באמת מנהיג. כלב מקבל זכות, מקבל את חברון, מקבל איזה... אבל יהושע הוא המנהיג. כי הוא עם העם. הוא עם העם. הוא יודע להלוך כנגד רוחו של כל אחד ואחד. הוא אומר, הבנתי, אני הבנתי שאי אפשר להילחם. מצד שני, אני לא יכול להיות בצד שלהם, אז אני בשקט אגיד להם, תשמעו, אפשר, אפשר. אבל אם לא, אז אני איתכם. וזו נקודה שהיא כל כך לא משה רבינו היית, כן? משה רבינו לא כזה. יש לו תקיפות, כן? מאוד מעניין.
אבל זה נובע מתוך החיבור שלו למשה. וזה נקודה של הפרשה הזאת, שעוד הערה של איך להגיע לחידוש העצום, לאפשרות שכל הסדר הוא לא חייב להיות כמו שהוא נראה. בשביל זה צריך להיות בן אדם שהוא... אבל אני תלמיד, משה רבי נחמן כותב בתורה סמכוו, שהתלמיד יכול להיות לו פי שניים מרבו. אבל הכל ברוח הרבי. זאת אומרת, אם אתה מקושר, אתה תגלה חידושים שהרבי לא גילה. משה רבינו יש פה כן, שני חידושים גדולים, שהוא לא... הוא שכח בכלל. אבל מצד שני, זה לא בגלל שהוא לא נמצא, אלא בגלל שהרוח שלו נכנסת ועוברת הלאה. כן? מה עם פסח שני? פסח שני, אבל זה נכון, פסח שני היה קצת שונה. כי שמה באמת לא נתעלמה ממנו הלכה, הלכה הזאת לא הייתה קיימת. זה החידוש, כן? אבל אתה צודק שמה, שמשה רבנו גם אומר, אני לא יודע, זה תנועה מאוד דומה, כי גם שם אומרים, למה ניגרה, וגם בנות צלוחה אומרות, למה ייגרה השם אבינו, יש... גם את אהרון הכהן, הקורבן של ראש חודש. מה הקורבן של ראש חודש? זה סיפור אחר, שם זה סיפור אחר, זה לא חידוש, זה היה, זה הלכה שנתהוותה מתוך המציאות שהייתה בדיוק באותו רגע. אבל משה טעה פעם. והארון תיקן אותו. נכון, אתה צודק, אתה צודק. מעניין. אז יש עוד רגעים כאלה, אבל מה שפה קורה זה אחד אחרי השני. ואז אתה מבין שיש פה איזשהו מהלך. ושוב, אני אומר, אנחנו בשלושת השבועות, זה פתיחה עצומה של החידוש של האור של ארץ ישראל. פלא. זה... כן, תתכוננו, יש עוד חידושים. כן, בדרך, אבל זה... אני חושב שזה, אם אני שואל את השאלה איך הם הגיעו לזה, יש לי עוד תשובה אחת שלא כתובה פה בפרשה. איך בנות צלופחד הגיעו לזה? אבל זה לא כתוב פה, זה רק אני אומר מתוך מה שאני מבין מהחיים. וזה התבודדות. שיש איזשהו מקום כזה, שאתה יכול לגלות משהו ישירות מהקדוש ברוך הוא, שאף אחד לא יודע, חוץ ממך. אבל זה, שוב, זה לא כתוב פה. לא ראיתי מישהו מתבודד בפרשה. אבל... זה אני אומר מהצד. מה? אני מסביר לכם, כי בשבוע הבא אנחנו נראה גם כן איזה, גם התחדשות לא מוסברת בכלל. לא יודע, קצת, אוקיי. בעזרת השם, שנזכה לגילוי של חידושים, בעזרת השם, ובשורות טובות.